בעונה הקודמת, בדני הוליווד. פתאום הכל הפך כחול, פתאום ארמון צמח בחול, בעיני הילדים אורות קטנים, פתאום היה לי טוב כל כך, פתאום אביב הוסיף ירוק, פתאום נכתב במרחוק, בעיני הילדים אורות קטנים קטנים, פתאום היה לי טוב כל כך. כל כך מרגש. 40 שנה חיכיתי לרגע הזה, דני. לא לה. לא, בבקשה, לא. הרי תמיד שאלת את עצמך, דניאלה, מי הרג את דני הוליווד? הערב, בדני הוליווד. זמן הוא עניין מתעתע. שנייה יכולה להימשך לנצח, אבל הנצח יכול להסתיים בשנייה. קוראים לי דני הוליווד. פעם הייתי אדם מאושר. לא הבנתי את זה עד שאיבדתי את כל מה שהיה לי. אוקיי, חברים? שמפניה דלוקס 2009. מי אמר אני ולא קיבל? אם הייתם מספרים לי בשנת 68 שאני אסע בזמן, הייתי שואל מה לקחתם. אבל השנה היא 2009, ואני באמת פה. חיים. עיניים. הגעתי לפני 4 חודשים. כל יום אני מגלה עוד דברים חדשים שאני לא מבין. יודע, תחבר לך אינפוזיה, אתה נראה לי מיובש לגמרי. שים לו. למזלי כל החברים הטובים שלי כאן. כמעט כולם. 4 חודשים שהיא איננה. לפעמים בבוקר לפני שאני פותח עיניים, אני שוכח שהיא לא לידי. אלה הרגעים הכי יפים שלי פה. טוב, רק לפני שנקרין לכם את זה, אני רוצה להגיד משהו לדניאלה. שאני יודעת שאת רואה אותנו עכשיו ואת איתנו כל הזמן. אין מצב שהיינו פה כולנו ביחד עכשיו בלעדייך. אז תודה. כבר הפסקתי לספור כמה פעמים חזרתי בזמן בשביל לנסות להציל אותה. ולא משנה מה עשיתי, בכל פעם היא מתה מחדש. וחוץ מזה, די, אני מודה לכולכם שבאתם לראות את הקליפ החדש של גוגו ונונו, והאוזניים שלי כבר בוערות עם אדומות רצח את הסרט. נועה ורינגו הפכו לצמד. נונו וגוגו זה השם שלהם. סיימון וגרפינקל של שנות ה-2000. שלום לחושך ההוא, באתי לשוחח שוב, כי זיכרון עמום נשאר איתי, חלום חמק לו אל תוך שנתי. המבקרים אומרים שיש להם סגנון הגשה סיקסטיזי. שהותיר בי לא עבר, פיל ירושלמי וטאץ' עכשווי.
תהרגו אותי אם אני מבין מה זה אומר, אבל לא תהיה מרגשים. לא, זה. אח שלו, אתה מתקמצן על שמפניה, נו. עופר חשב שאם הוא ישתתף בהישרדות 2, הוא לא יצטרך יותר לשמוע לא באודישנים. היו לו אסטרטגיות, טקטיקות ואפילו תוכנית מגירה. בתוכנית השנייה הדיחו אותו. כולם הצביעו נגדו. אמרו שהוא בחשן, תכחן, עצלן ושקרן. עופר התחנן להישאר, ובהפקה החליטו לתת לו צ'אנס. נאום גלגל הצלה הם קראו לזה. חברי שבט סמבוסק, אני פונה ללב שלכם. אני לא בקו הבריאות. זה לא עזר לו. כשהוא חזר הביתה הוא החליט שהוא לא מוותר. בשביל מה יש לו מזוודה שנוסעת בזמן, הוא אמר. 4 פעמים הוא חזר אחורה לאותו רגע, בכל פעם עם נאום אחר. אני פה כי יש לי ערכים, ומוסר, ומוצא מזרחי. גם זה לא עזר. בייב, מה איתי? משפט הגירושים של מאיה וטום טום כתבו בכל העיתונים. מאיה קיבלה $3.5 מיליון ואת הבית בארסוף. אחרי זה החליטה להפוך ליוצרת רצינית. חיי ב3 מערכות, קוראים למחזה שהיא כתבה. מונטנה? הוא שאל? כן? עניתי והשפלתי מבטי. שוקו שוקו! הוספתי במהירות. לא! פונץ' בננה עם קצפת בצד. לפני שהספקתי לומר דבר, הוא הסתובב ונעלם. בוגי! אל תשכח לומר שיוסיפו גם פצפוצים! בכתב של פנאי פלוס היא סיפרה שזה תמיד היה החלום שלה. היא, כיסא, במה ו30 צופים. משהו קטן, אינטימי, איכותי. ליתר ביטחון בתחילת מערכה 3 היא מתפשטת. הו מונטנה ארורה, טוב מותי מחיי! זה אני, דני ברגר. מסתובב כמו צל בחיים של אחרים. מחפש את עצמי ולא מוצא. אבל זה כנראה הגורל שלי. והוא לא הולך להשתנות בקרוב. טוב, חברים, כולם שיקורים מספיק, אפשר להתחיל את ההקרנה? כן, חכה, לא, רגע. תכף. לפעמים אני מרגיש שאין יותר טעם, שהכל נגמר בשבילי. יש רק משהו אחד שמחזיק אותי בחיים, כאן ב-2009. יותר נכון, מישהו אחד. שלום לכולם. אבא. אוי, זה כיף. לא, אני לא מכיר אותך אפילו לא מעט, לא אכפת, רציתי להזמין אותך איתי לחלום שהמצאתי לנו היום. תראי, זה פשוט, לא תתעורר בקלות, כל מה שתרצי, כל מה שחלם קורה. כן, כן. זה פשוט, לא תתעוררי בקלות, לא תתעוררי בקלות, לא תתעוררי, לא בגדול. שלום לחושך באתי לשוחח שוב, כי זיכרון עמום נשאר איתי, חלום חמק לו אל תוך שנתי, והרושם שהותיר בי לא עבר, הוא נשאר בצלילי השקט. כל הכבוד. תודה, תמיד משוק. כל הכבוד. יצא בסדר, אבל לא נראית קצת כמו לאפה? טורטיה. לא נכון, די, אני חייבת דיאטה. אין יותר שוקולדים בבית, לא מעניין אותי. הרבה עצמית והקאות, זה מה שעבד בתקופתי. טוב, נועלה, יאללה, בוא נלך. מה נלך? מה הולכים? מה? דודתי פסיה היא מארגנת אירוע צהריים קטן בבית שלום עליכם. דיאלקטים ביידיש. אתה רוצה להצטרף? לא. יש שם גם מישהו שמנגן בקורדיון, לא בא לך? אוקיי. פשוט לנו לא נעים מדודה לא, את פסיה. יכולה ללכת. בסדר? ביי.
ביי. ואל תשכח לדבר עם חיים והאהוב, הם חייבים להתחיל להרוס, טוב? טוב, אני הולך להתקשר. איפה הטלפון הקקמייקה הזה? חיים! חיים! קראת לי? איפה הטלפון? זה הוא לקח. הוא לקח. הוא כבר לא יודע מה שהוא לוקח. זה מה שחשבת. רוצה לאכול משהו? נראה לי רזה. די, אבא, אני יותר גדול ממך כבר. נו, מה אני אעשה? אני דואג לך, מה? מתגעגע אליך. בסדר, אבל כולה 8 שעות לא נפגשנו. אין לי כלום בלעדיך. אני לא קיים. טוב, די, אבא. אני לא יכול לראות אותך ככה, מספיק. בוא נגן משהו על הבן המתקמת שלך. רק לזכר הימים הטובים. אדם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגר בעת הקיץ, ויש אדם שם ובחורף הנמלים מתכנסות, מתנועות ברכושן ומחלות לאט את הרכוש ואת החורף מחלות לאט לאט. ואת איך שהבטן שלך מדברת כשאתה רעב, ושאתה חייב למולל לי את התנוך כזה לפני שאתה נרדם, ושתמיד יש לך טלטל כזה שצומח. אוקיי, הבנו. את מחבבת את זה שרינגו דוחה. בקיצור, אני אוהבת אותך. יכולה עליך. נו, תגיעי לעיקר. תתחתן איתי. שאדם שם הלוואי והייתי יודע לשיר כמוך. תגיד לי, מה השעה? אני נראה לי כבר צריך לזוז. אולי תוותר היום? מה פתאום? השתגעת. מחכים לי שם, זה... אתה יודע. ואם הוא יגיד לי לא? הוא לא יגיד לך לא. מה את מכניסה לעצמך כאלה מחשבות לראש? ואת זוכרת מה סיכמנו? מה? את מציעה לו רק אחרי שאנחנו שורפים את המזוודה. טוב, זה בהנחה ש... זה יקרה, דני חייב להסכים. זה... די, כבר עבר זמן והוא צריך לעבור הלאה. פשוט הוא כל כך מאמין בזה שהוא יכול להציל אותה. לא, היא מתה. דני חייב לקבל את זה כמו שאנחנו קיבלנו את זה. אתמול בערב לפני שנרדמתי, שכבתי במיטה לבד, ופתאום נכנסה רוח קרה כזאת מהחלון לחדר. אני נשבע לך שהיה לה את הריח שלך. ממש, זה כל כך נעים. אחר כך כל הלילה דמיינתי איך אני מחבק אותך. את זוכרת שהייתי מחבק אותך, שהיה לך קשה להירדם? זה היה כל כך אמיתי. דני. צריך לדבר. פתוח. זה לא הבית שלך, אז אל תפתח לי פה דלתות. באמת, למה מי קנה את הבית הזה? אני! יחס כזה כבר יותר טוב היה שהיינו הולכים לפנסיון. באמת חבל, היית לוקחת את הנחירות שלך מכאן. אני? אני חרישית כמו יונק דבש, אבל את שמור האל כמו צי של שופלים. שלום לכל החיימים והאהובות. מה קורה? אתם במצור? לא עונים לטלפון? עזבו, לא באת משנה. לקחת אותם סוף סוף. האמת היא שכן.
דני. מה? מאיה, אולי כדאי שאת תציגי בעדינות את הנושא שלשמו ככה באנו ו... אנחנו רוצים לשרוף את המזוודה. בעדינות. הערב. מה פתאום? בשום פנים ואופן לא. אני לא מוכן לשמוע בשום פנים ואופן. אי אפשר יותר ככה. אני יודעת שזה נשמע לך הכי הזוי בעולם והכי לא הגיוני, אבל אני אהבתי אותה לא פחות, אבל היא איננה, נו. היא איננה, וכמה שקשה לי להגיד את זה, אין שום דבר שאוכל להחזיר אותה, ודי, וזה סופי. איך את יודעת? כי אולי זהו, כי אולי זה ככה, אולי זה הגורל. היא הצליחה להציל אותי, לא? אז אולי דווקא זאת הסיבה, אולי אתה צריך להציל מישהו אחר. פשוט לא קולטות, אתן לא קולטות שהיא התקווה היחידה שלי, שאם היא חוזרת לפה זו התקווה היחידה שלי. מה יש לי לעשות כאן בתוך כל החרא הזה של הרוטטים והמצפצפים, אה? מה עם מושיקו? יש לך בן? כן, שקבעתי איתו. צריך ללכת באמת. דני, דניאלה לא הצילה אותך בשביל שתעצור את החיים שלך בגללה. היא לא בשביל זה הצילה אותך, דני. שנייה, חכה. רגע. טוב, חברים, תארזו, אני אבוא לקחת אתכם יותר מאוחר. נו! מתגעגע. כן, תשמור על הבריאות שלך, אתה כבר לא בגילי, אה? תנשקו את הקטנה בשמי. בטח, בטח. אל תשכחי, לנשום בצירי לחץ. כמו שלימדת. כן, זה מאוד עזר לי בלידה. זאת אומרת, זה יעזור לך. כן. אני מתכוונת שבלידה שלך... בלידה שלך זה עזר. טוב, חיים, נתחיל לרוז? קדימה. ומתי כבר המזוודה הזאת הולכת כפות? אם דני יסכים עוד הערב. מה שאומר שעוד כמה שעות אנחנו חוזרים הביתה. ב-60s. מוכן, דדי? כן. ראית איזה כוסית? איך אתה מדבר? בסדר, סליחה, שפה, גלדיולה, יפיפייה, פצצה. אפרופו גלדיולות, תגיד לי, מה איתך בימים אלה? יש לך מישהי? די, אבא, נו, אוף. באמת, נו, מה? דדי, מספיק. חבל, כי אני באמת יכול לעזור לך בזה, יש לי הרבה ניסיון. באמת, אז מה איתך, תגיד לי? אני עדיין מחכה לדניאלה. מחכה שהיא תפתיע אותי, בגלל זה לא נתתי להם לשרוף את המזוודה. באמת, זה מה שהם רצו? אתה מאמין? לשרוף? לשרוף. כן, בטח שאני מאמין, זה מה שהם צריכים לעשות, הם חייבים לשרוף אותם. כמו ציפור בשבי, בין קירות לבנים מסתגרת, אילו רק ידעתי לסמן לי את שביל הבריחה. אהובה! אנחנו צריכים לארוז. אז בואי... מה, זה שיר חדש של... איך קוראים לה? מרינה פקסימיליה בלומשטיין? טוב, זאת ריטה. זה שיר שלה מה-80's. מה-80's? כן. מה זה ה-80's? מה זאת אומרת? זה שנות ה-80. עכשיו מאוד במודה. טוב, גם את אלה, את כל זה תיקח. אוי! מה קורה? הכל בסדר. וזה בעיטה. גילי רוצה לחפור מנהרה החוצה. היא רוצה כבר לפגוש את אבא ואמא שלה, היא כבר כנראה די גדולה. כן, כשתחכה עוד קצת, נכון? עופרלה, זה אבא. אנחנו צ'יק צ'אק, חוזרים לסיקטיז, אל תדאגי, עוד מעט. אני עוד לא יכול לוותר עליה. אבל אתה תקוע, אבא. אתה ממשיך לעמוד במקום ולחכות למישהי שבחיים לא תחזור. אבל מה זה יעזור אם לשרוף את המזוודה? אז לא תהיה לך ברירה. אתה תהיה חייב להתגבר על דניאלה ולהמשיך הלאה. יש לי אותך, יש לי ילד. כן. אותי. לא יודע, אולי אתה צודק. מה הייתי עושה בלעדיך, תגיד לי? שמע, אני חייב ללכת, יש משהו שאני צריך לעשות. בשום פנים ואופן לא. מה, אתה הולך לתת חיבוק לאבא? וואלה. לאחרי? כן.
דניאלה? אולי נכיר לדני את רייצ'ל. איזו רייצ'ל? הבת של גבי ושרן. עזבי, פשוט לא משחרר. טוב, אחרי שנשרוף את המזוודה הוא יהיה חייב. מה, אז אנחנו מחכים למישהו? לא. שנייה. מה אתה עושה? מה? אתם לא אמורים להיות ביחד עכשיו? אתה דיברת איתו על מה שאמרנו? כן. נו, ו? אני מתפטר. דניאלה! חכי שנייה, נו, בבקשה. חכי רגע. די, דני, שחרר אותי. שחרר את עצמך. את כאן. באמת כאן. אני לא כאן. אני כבר מזמן לא כאן. תני לי עוד פעם אחת. תני לי עוד פעם אחת, אני מבטיח לך. פעם אחת, תני לי לנסות. דני, כל מה שרציתי זה להציל אותך. די, תשמח בשבילי ותן לי ללכת. כן, דני, חכי שנייה, אני מתחנן, חכי רגע. דני, חכי שנייה. מה מתפטר? למה? לא, זה אי אפשר ככה. אני חייב. בן אדם מקסים. הוא מקסים, דני. זה כל כך לא הוגן מה שאני עושה לו, כל כך לא מגיע לו. טוב, אבל אתה יודע שאתה הדבר היחיד שמחזיק אותו בחיים כרגע. תשמע, יש לי גרושה ו3 ילדים לפרנס. זה היה או זה, או טלנובלה הסלולרית עם אגם רוטברג. ואני מצטער שזה מה שבחרתי. לא, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אני מרגיש כל כך מלוכלך, זה חלטורה הכי נמוכה שעשיתי בחיים שלי. לא, אני לא מבינה מה אנחנו אומרים לו עכשיו. אתה יכול להגיד לי מה אנחנו אומרים לו עכשיו? תגידו לו את האמת. תגידו לו את האמת, תגידו לו שאני לא מושיקו. מגיע לו לדעת שהבן שלו כבר מת 20 שנה. עושים את זה בשבילו. מה, כולה ניסינו לתת לו איזושהי סיבה להמשיך לחיות. שלום. יש לך פה גולגול? מה? במחשב. לעשות גולגול? גוגל. גוגל. תודה. השנה, 1986, בערב כישרונות צעירים שנערך במועדון האקווריום הלוהט של תל אביב, עולה לבמה בחור שדוף לבוש שחורים. אני מושיקו שטראוס, צועק לקהל, ובאתי לזמבר לכם את הצורה. אינני בוכה אף פעם, אינני תינוק בכיין. כך, ברגע קטן אחד, השתנו לעד פניה של המוזיקה הישראלית. מושיקו שטראוס פרץ לחיינו בסערה אדירה. הוא כבש את מצעדי הפזמונים, ריסק לבבות וחירב במות. הוא היה בדרך לטופ, ואז משהו קרה. מה הסיפור של מושיקו שטראוס? אם אני זוכרת את מושיקו שטראוס, תסתכל לך לחיים שלי בוערות. אפשר בבקשה כוס מים? הוא הביא איתו משהו אחר, מין רוק'נ'רול אמיתי, עם ריח כזה, עם ריח לא מפה. דברים שראינו רק בווידאו קליפים בחול. וואו, הוא היה נסיך יפה תואר. כשהיה נראה כאילו כל העצב של העולם יושב לו על הכתפיים. נו, בטח שקניתי בו, אבל גם הערצתי אותו. מושיקו שטראוס היה הדבר האמיתי. אוי, הוא היה ילד הרע הקלאסי. את יודעת, כזה שאת מתה, אבל את לא יכולה לא להתאהב בו. מושיקו שטראוס נולד בקיץ 67 לכוכבת הבמה אמליה שטראוס, ולזמר הנערץ דני הוליווד. עוד בינקותו היה מעורב בפרשייה משפטית סבוכה שנשאה את השם של מי אתה ילד? כשהיה בן 2, נעלם אביו והותיר אחריו אגדה אפופה בסימני שאלה. זה צילק אותו. זו חוויה שהוא לקח איתו לאורך כל הדרך. הוא לא ממש דיבר על זה, וכאילו כל הזמן שחד איתו איזו יתמות.
תחושה של נטישה כזו. זמן קצר אחרי היעלמותו של דני הוליווד, עמליה שטראוס נוסעת עם מושיקו התינוק לנסות את מזלה בהוליווד. 13 שנה אחרי, כשהיא בת 37, עמליה שטראוס הולכת לעולמה בתאונת מסוק. יתום וערירי, מושיקו עובר לגור בקומונה הנטושה של אביו, דני הוליווד, בשדרות רוטשילד בתל אביב. הוא כאילו צץ משום מקום, אבל היה ברור שהוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. ההשפעה המוזיקלית שלו, העמידה שלו על הבמה, פה רק שיחקו אותה בכאילו להיות פרועים, כמו באמריקה. הוא באמת היה פרוע. היה לו סטאר קואליטי, גלם כזה. זה לא מפתיע להתחשב בגנים שלו ובמי שאבא שלו. ומי כמוני יודעת מה זה להיוולד לאבא מאוד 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 מוכשר. חודשים ספורים אחרי שהפך לכוכב באזור גוש דן, מושיקו ולהקת החתולות מופיעים בקדם אירוויזיון של שנת 86, בשיר שור ברור מון אמור. שור ברור מון אמור. הם כובשים את המדינה כולה והופכים פריט חובה בכל תוכניות האירוע. מיד בהמשך, לאן נסעה אותו התהילה? לא, אם הוא שומע על זה עכשיו, זה דופק אותו לגמרי, חבל על הזמן. הוא התחיל לנסות להציל לי את דניאלה שוב ושוב ושוב ושוב. טוב, הבנתי. אבל איך נסתיר את זה עכשיו ממנו אחרי אנחנו רק צריכים למשוך עוד קצת זמן. עד מתי? עד אחרי שנשרוף את המזוודה. חצי שנה בלבד אחרי שהפך לכוכב ענק, משהו מתערער אצל מושיקו שטראוס. אני זוכרת שפעם ירד מהבמה והייתה לו התפרצות של כעס כזאת שאף פעם לא ראיתי אצלו, והיה לי ברור שקשה לו, והוא לא טיפר. ואכן, כמו סוף ידוע מראש של כל כך הרבה אגדות רוק, הסוף כאן הוא גם טרגי וגם תעלומה. פחות משנה לאחר שהפך לכוכב האהוב ביותר בישראל, מושיקו שטראוס נמצא בבוקר אביבי אחד, ללא רוח חיים על רצפת ביתו, כשחור ירייה מנקד את מצחו החיוור. המשטרה פתחה בחקירה מקיפה, אולם עד היום לא נודע מי רצח את מושיקו שטראוס. שלום ילד, תגעגע אליך. אני לא התכוונתי לפגוע בך, זה הדבר האחרון שרציתי לעשות, אין דבר יותר שאני מצטער עליו בעולם. אבל אל תדאג, אני עוד אפצה אותך על זה. אתם עשיתם מה? שחקן, חיים. שחקן, נו, שחקן. אני לא מאמין, אני פשוט לא מאמין. איך אתם לא התייעצתם איתי לפני שהבאתם שחקן בדרן עלוב ש... יכולתי להביא מישהו יותר טוב, יכולתי להביא מישהו מהמטאטה, מישהו מהקומקום, מישהו אחר. חיים, תחזרו הביתה, אל תדאגו, אנחנו פה, דני לא ידע מכלום, הכל בומבה, אוקיי? שום דבר, אני לא זז מפה עד שאני לא רואה בעיניים שלי שהבן אדם בסדר. מה קורה? מה קורה? כרית. זאת עופרה. לא, עופרה, תתאפקי עוד רגע. חיים, אתם חייבים לחזור, עופרה חייבת להיוולד ב-60s, אחרת תהיה סמטוחה שלמה. אוקיי. רק פשוט, אז איפה דני לכל הרוחות? בהתחלה לא הצלחתי להבין איך זה יכול להיות שדניאלה הצליחה להציל אותי, אבל אני לא הצלחתי להציל אותה. אבל עכשיו אני מבין. אני באמת מבין. אני מבין למה זה קרה. ואני נשבע לך שאני לא אכזב אותך עוד יותר בחיים. אני נשבע לך. אז נתראה בעוד כמה? 40 שנה? כן, 40 שנה. אוי, אני לא מאמינה. לא נורא, 40 שנה זה ככה עובר. זה יעבור בצ'יק. בצ'יק. ויק, תמסרי נשיקות לעופרה לב, ושלא תצא משוגעת כמו הבת שלה. אוי, אהובה שלי. נסיעה טוב. היי, דני. חשבת על מה שאמרתי לך? כן. נעשה
נעשה את זה. לא נכון. מה היה, עופר? גוגו, הוא מוכן, שורפים את המזוודה, יש לנו, אוקיי, שורפים את המזוודה. דני, אתה מלך. לא, דני, אתה לא מבין, זה יעשה לך רק טוב. יש לך אותנו ואת מושיקו. כן, נכון. אתה בסדר? תמסרו דש ל-60s ותגידו שדני מתגעגע מאוד. שאלך הבית? כן. חברים? בהצלחה עם זה. תלחצי, אל תתביישי. תודה. אל תחצי אליה. ביי. חברים. אוי. טוב, עופר, אתה ורינגו הולכים לאסוף עצים? לקושש. את ואני הולכות לעשות ספאה בבית שלי. איזה חברה. יאללה. איזה חבר. תגידי, מה יש לו? יהיה בסדר. ואחרי שנשרוף את המזוודה, אני מציעה לו נישואים. אתה קולט? אתה קולט? אחותך מתחתנת. מזל טוב. יהיה טוב, דנצ'ו. כן. תהיה אופטימי, אה? אופטימיסט. נתראה. ביי. איך אני אגיד לו את זה? נו, מה אני אעשה? את צריכה לכרוע ברך, ולהגיד לו, כאילו, תנסה לי. רינגו, את תנסה לי? לא, מה פתאום? תתחתן איתי יותר טוב. תתחתן איתי? מה? אלוהים. איפה כולם? בדרך, רילקס, בן אדם. לא נותנים לך מודאג. דני? דני? טוב, בטח כבר יצא. יאללה, תביאי את המזוודה ונצא. טוב. אוקיי. מסתדרת? כן, כן. אוי! יהיה בסדר, יהיה חוצה. אלוהים. תודה שנזכרתם! דני. מה זאת אומרת איפה דני? הוא לא איתכם? מה פתאום איתנו? אתם הייתם אמורים לאסוף אותו. מה לאסוף אותו? מה, כמו רגל? אז איפה הוא? Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, let us live forever. Don't have the power, but we never say never. Sitting in the sand, it's a short trip. Music's for the sad man.
טוב, זה לא כזה ביג דיל. נו, הוא הסכים, הוא בטח לא רוצה לראות את זה קורה. טוב, נעשה את זה בלעדיו? לא בלעדיו. בלעדיו, נו, אנחנו כולנו הסכמנו שזה הדבר הכי בריא בשביל כולם. הוא הסכים, יאללה. גוגו, זכית, בהצלחה. בוא, עופר, בוא. אוי.